טוב, B&I. ברוכים הבאים לכנס השמיני של B&I ישראל. אנחנו ב-58 ארצות, כאשר יש מעל 175,000 חברים, מעל 8 מיליארד דולר עסקים. מחזור הפעילות שלכם בכרטיסי התודה שלנו 113,398,266 שקלים. מקום ראשון, קבוצת B&I, השרון עסקים, האזור שצמח הכי הרבה. שפלה דרום, האזור הכי גדול בישראל, אזור השרון. אנחנו עכשיו בחלק הכי כיפי, הנותן מקבל. הפאנל הזה עוסק באמת באומץ להצליח. זה מראה על B&I שהוא באמת מארגן כנסים בצורה יוצאת מן הכלל, כל הכבוד ל-B&I. התארגנות ביחד ועבודה ביחד של שייכות היא בסופו של דבר תעזור וגם תהיה תועלתנית מאוד. תודה רבה. B&I בשבילי זה סוג של הצלחה. זה כלי נהדר לקדם את הפעילות העסקית. זה מנוף לעסק שלי. זה קבוצה שבעצם זה גם רשת חברתית מצוינת עבור העסק שלי, עבור המשפחה, עבור כל מה שאני צריך. זה 50 נציגים שלי בכל מיני מקומות שאני לא יכולה להיות. בעיקר זה מקום מצוין לחוכמת המונים. יש הרבה מאוד מה ללמוד מהרבה אנשים בהרבה מאוד תחומים. נטוורקינג והרבה הצלחה. ואני מאוד מאוד שמח להיות פה, וזה עושה לי רק טוב. אז תודה רבה B&I. תודה על היום הזה המקסים ותודה בכלל ל-B&I.